ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. שהקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל המצומצם, הקדוש, האוהב, המאוחד, המאוהב אחד בשני שהגיע לכאן, יברך אותו השם בכל הברכות כולם, ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. טוב, אני, לפני שמתחיל את השיעור שלי שהכנתי היום לקהל המיוחד הזה, אנשים בבית לא רואים אתכם להבדיל מהשיעורים שלי בבתי כנסת, הם לא רואים את הקהל המצומצם והיקר והיפה והקדוש והמתוק והאוהב הזה. אבל אני יכול להגיד לכם שבאמת דווקא פה בקהל הזה אני רוצה להגיד לכם משהו שקרה לי היום. כאילו תובנות מהחיים שלי. כל החיים זה תובנות, כל החיים זה הבנות. כל החיים זה, איך אבא שלי אומר, אין חכם כבעל ניסיון. אבל הניסיון הכי גדול זה שאתה עובר את זה על עצמך. הניסיון שאתה עובר את זה על האור שלך. לבוא להגיד אני מבין שאין לו, אתה אף פעם לא תבין עד שלא יהיה לך. לבוא להגיד, אני מבין אותו, אתה אף פעם לא תבין את שלא תהיה במקום שלו. אני יכול להגיד לכם שכל כך הרבה עברתי בחיים הקצרים יחסית האלה, שאני כמעט, לא בכל דבר, כי יש דברים שלא עשיתי ברוך השם, או שלא נפלתי לשם, או שלא הייתי שם, ושלא יהיה לעולם. אבל אני יכול להגיד לכם שכמעט בכל דבר בתחום, או שהיה לי חברים כאלה, שראיתי מהצד אנשים כאלה, שתי במשפחה כאלה, אני בעצמי עשיתי דברים מסוימים. אני יכול להגיד לכם שהיום, במצב של היום, אני יכול להבין כמעט כל אדם. אפילו את מה שראיתי לפני כמה שעות. אבל אתה יודע, אני כל כך כואב לי שדווקא בזמן הזה, במקום שנתאחד, במקום שנדאג לאחד לשני, במקום שנעשה תשובה ונתאר, אני ראיתי דבר שמאוד כאב לי. אני רוצה לשתף אתכם, בגלל שאנחנו פה באמת כמו משפחה, אברהם בננו. אתה רואה מה אני מסתובב באוטו? מסתובב באוטו עם הארגזים שלך. עמותת, אני אכפר עליך, אני... תקשיב, כל העשרות שהבאת, אתה רק, אתה יודע, אני מקנה בעולם הבא שלך מסיבה אחת, אתה יודע למה? אני את הכבוד שלי מקבל פה, את האהבה שלי מקבל, את הנשיקות, את החיבוקים, למרות שצריך להימנע מזה, אתה רואה נשיקות על הגב, על הזה, על הפה, אתה רואה, אנחנו אנשים חמים, אנחנו לא יעזור. אני את הכבוד שאתה מקבל, אז אני לא יודע מה יישאר לי שם למעלה. אבל זה אני לא יודע, אני לא יודע כמה, אני אגיד לך למה, כי הוא לא מקבל את הכבוד. אלה שבאים אליי לחצר ולוקחים ארגזים, יש את ה... הם יודעים שזה ממני, כאילו מאצלי, הם יודעים שזה לא ממני, הם יודעים שזה מאצלי. אני איפה שהוא מקבל כבוד מהם, אבל את זה שהם לא רואים אותך, הם לא יודעים שזה ממך. כמו הרבה אנשים, כמו אנשים שלא יודעים איזה ברק ויצחק וצביקה וארי והרבה הרבה אנשים בארגון, או אנשים שתורמים מחוץ לארץ, אף אחד לא מכיר אותם. בסוף כולם, הראיתי לך עכשיו קופונים של יוחננוף, הראיתי לך כספים שאנחנו חלקים כל היום, טיילים ככה בארץ. אני היום הספקתי, ברוך השם, זכיתי לשבת בארבע וחצי סנדק בבת ים. אז קודם כל, ברכת הסנדקות תחול על כולכם, שיהיה לכם שפע, אורה, ושמחה, וששון ועיקר. לאחר מכן, תראה מה זה, איך הקדוש ברוך הוא הופך עצב, שמחה, שמחה ועצב. שעה אחרי הייתי בשבעה בקריית עקרון. שר הבוקר. אשתו של רבי דוד, שבאים לשיעורים שלי קבוע. זכיתי לראות אותה פעם אחד, אני רואה אותה מדי פעם בצדליות, אחרי השיעור, נוסעים הביתה. כבר שנים שבאים לשיעורים שלי. אנשים מדהימים, זוג מבוגר מדהים. מה זה מבוגר? צעירים, אבל אתה יודע, אנשים... פעם אחד זכיתי לשאול את השאלה. יצאתי משיעור ברמלה, היא נסעה עם בעלה, היא זיהיתה אותי, הורדתי חלון, הם הורידו. הייתי מרמלה לשיעור בירושלים. ואז שאלתי אותם, אמרתי להם, אתם זוג כזה, כיף לראות אתכם בשיעורים שלי. כל שיעור, תימני מבוגר עם זקן לבן, מתוק, דוד, משהו. פעם אחת זכיתי לשמוע ממנה, זה נתן לי כוח לכל החיים. שאלת איך היה השיעור? אז היא ענתה לי. היא אמרה לי, זו שאלה מיותרת. אנחנו באים כל שיעור. השאלה מיותרת, רבנו. נכון. זה, אתה יודע, נתן לי כוח להמשיך. עזוב שאני אצלך, בחילת שמיים, עזוב שאני אצלך בלב ובבית ובהכל. אני אומר לך, נתברכת במשהו שמיים בארץ, למצוא חן ושכל טוב בעיני אלוקים באדם. ואנחנו דור, מה שאתה יודע, דור תהפוכות הם. באמת, יודע, השם ישמח אותך מה שאתה עושה. אתה יודע, רבי אברהם, ברק שוויגמן אומר, רואה חשבון שהוא יד ימיני בכל דבר שאני עושה, זה איש שדואג לה, באמת, באמת דואג לי המון, המון. אוהב אותי המון, את הילדים שלי, בימים, באמת, תמיד הוא שם בשבילי, באמת, ראשון לכל דבר שבתואר ובקודש ובנתינה. והוא אמר לי חידוש יפה שהוא שמע מאיזה רב. הוא אומר שיש הרבה דרשנים שיודעים לדבר יפה. אני בטוח שאני פחות מכולם.
אבל הוא אומר, לא לכל דרשן יש את הזכות הזאת שהוא נכנס ללב של האנשים. והזכות הזאת באה מזכות אבות, מזכות אבות. רוצה להגיד לך שאבא שלי, אדם מאוד ישר. אמא שלי, אישה מאוד רחמנית וישרה. הסבא וסבתא שלי משתי הכיוונים אנשים מאוד רחמנים. והסבא שלפניהם היו אנשי תורה ודת, וסבא שלי, שהוא ייסד את באר יעקב על שמו, סבא רבא שלי, רבי יעקב יצחקי, זה על שמו באר יעקב. רוצה להגיד לך שהזכות האבות הזאת כנראה באמת, כמו שכתוב בספרים, עומדת לנו, כי אני פחות מכולם בידע, פחות מכולם בהרבה, אבל אם הדברים שלי יש להם זכות, הם מסיבה אחת, אני מוציא אותם רק מהלב שלי, ומה שאני קורא, ואם זה נכנס אליכם, כנראה שבאמת זכות אבות, זה מה שקורה באמת, אז ככה שזכינו. אז שהיא אמרה לי את זה, מה שאתה יודע, שמחתי. ומשם היה לי, יצאתי משם בערך, עשינו שם תפילה, שיעור תורה, 6:15 בערך, יצאתי משם 6:10. היה לי 2:30-9, קבעתי, שלומי מגיע מחריש, האיש של הלייב, אילן מגיע מגן יבנה, כולם מגיעים בנפרד, כל אחד עם הרכב שלו, עם הזה שלו, עם הציוד, עם הכל. היה לי 2:00, אמרתי 2:00, לא נזרוק אותנו לבטלה, נדרוש על זמן חיינו ואני אזרוק את הזמן של חיינו לבטלה. נסעתי לבנימין בן יעקב. זה ממש על כביש 6, פה מפה 20 דקות בול. כן, מפה לשם בול, כביש 6, 20 דקות על השעון. הגעתי רגע לפני שאני מגיע לתפילה, מתפלל, באמת, אני והקדוש ברוך הוא. יוצא משם את הדלק תחנת דלק פז, שהיא לפני היציאה לכביש 6 בחזרה להגיע לכאן. נותן לבחור ביילור 300 שקל, יוצא מתדלק את האוטו, ופתאום יוצא מזדה, ישנה, 3, שתי ערבים, אחד מקדימה, אחד מאחורה, ושתי יהודיות, אחת מקדימה, אחת מאחורה. אני רוצה להגיד לכם משהו, באמת, אני לא גזען, מי שמוציא אותי גזען הוא מטומטם, כי אני יש לי חברים ערבים, אני יש לי אנשי דת שאני מכיר ערבים, יש לי שומעים את השיעורים שלנו, בחורים מוסלמים, אפילו אומות העולם ברוסיה, שכים, גויים שאנחנו בקשר איתם, מוסלמים שלוקחים שיעורים שלנו ברוסית, ומבקשים היתר, אישור להעביר אותם במסגד, בשפה שלהם, שתבינו. אני אתן לכם שמות, כן? פחחים שאני ממש אוהב אותם. אנשים טובים שאוהבים אותי. אשרף, מקומות שאני אומר לכם, מכבדים יהדות ברמה שאומר לי, מרוב שאני אוהב את היהדות, אני לא אפגע בה. אומר לי, אני לא אלך עם יהודיה. אני אומר, למה? אומר לי, כמו שאני לא רוצה שאתה תלך עם ערבייה. תבין כמה הם ישרים איתנו. תבין כמה הם ישרים איתנו, החלק שאני מדבר עליו. כשאני מדבר נגד ערבי או צוחק על הקטע של ערבי, אני לא צוחק על אחד שלום, אני לא גזען. אני רק מדבר על הקטע האלה שהם מורסים את הדת שלנו, שהם פוגעים באלוקים שלנו, שהם הורגים את האחים שלנו. כשאני מדבר על ערבים, אני מדבר על מחבלים, על אלה שלוקחים את הילדות שלנו ומקיימים איתם חיים בכפרים. זה לא מקובל עליי. פה אני מוכן להיות גזען גדול. פה כבר אני לא רואה מסנטים מה שיחשבו עליי. כי אני כן אומר לכם חד משמעית, עד כאן. ואני מסתכל על הארבע אלה שיוצאים, לא רוצה להגיד לכם איך הם התנהגו. החזקתי את עצמי, שמע, עדיין אחרי הכל, מה שאתה תגיד, יש את האופי של הבן אדם, ואני קפקזי מטבעי. אתה יודע, הדם שלי חם, יש דברים שאני, העקרונות שלי, שזה דברים שלא עושים אותם בלי קשר לדעת. לא יקרה שזה שיחה של חול, אבל אתה יודע, בעקרונות של האדם שלפני התורה, יש לך דברים שאתה לא תעשה אותם, זאת אומרת, לא אישה נשואה, לא, אתה מכיר את זה מה שאתה כבר? כאילו, לא תלך לבית, אני בחיים לא אכנס לבית של אישה, של חבר, ומה פית, כאילו, תבין, לפני תורה, כיפה ודת, יש דברים שלא עושים אותם. לא פוגעים ביתום ואלמנה, לא עושים אותם, זה, יעני, עד לכאן. בשבילי לראות יהודיה הולכת, זה היה תמיד עד לכאן. ועל אחת כמה חש, אני יודע מה היא תסבול, מה אלוקים בוכה על זה? כמה אלוקים לא מרשה לגויים ללכת עם יהודים, על אחת כמה חמל ליהודים עם גויים. אני מסתכל ככה, כאוס, עם האקדח של הדלק, והיא מסתכלת אליי, אומרת לי, הכל בסדר?
אמרתי לה, ברוך השם, הכל בסדר גמור. יודעת, אני רק קצת כועס. אמרתי לה, לא, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא, ברוך השם, הכל בסדר. החזקתי את עצמי. הערבי מה אמר לי? אינשאללה, אינשאללה, אצלנו אומרים אינשאללה, אינשאללה, הכל בסדר. אמרתי לו, אינשאללה אומרים אצלכם. אמרתי לו, אינשאללה אומרים אצלכם. אצלנו אומרים, השתבח שמו לעד, ברוך השם, הכל בסדר. מדי, אבל הכל בסדר? אמרתי לו, אצלי בסדר, רק יש לי שאלה אליך. אם הייתי לוקח את אחותך מהכפר, אתה היית אוהב אותי או כועס עליי? מה עשיתי, אומר לי? אלה שותקות, לא מדברות, לא מעניין אותן. אמרתי לו, כמו שענות, לא הייתי רוצה שאני אקח את אחותך מהכפר. דע לך שהאלוהים שלי, הברוך השם, האינשאללה שלך, כי יש אלוהים אחד, גם לך וגם לאשתנו מאמינים באלוהים אחד. האינשאללה שלך והברוך השם שלי, לא יסלח על זה שלוקחים גויים יהודיות. כמו שאתה לא תסלח לי, האלוהים שלי לא יסלח לכם. הם כולם שתקו, לא היה להם מילה להגיד, נכנסתי לאוטו, נסעתי עם דמעות בעיניים, באתי לפה. עברתי ניסיון קשה להם, אני דברים כאלה, זה כאילו כאילו, אני לא גזען. אני לא גזען. אני שוב חוזר, אני לא גזען. מכבד אותם, מכבד את הדת שלהם, מכבד את האנשים שלהם. הם עובדים, אני אומר לכם, אתה יודע, זה מאוד כואב לי. דווקא בימים האלה, שצריך לתת פרנסה לעם שלנו, צריך לעזור לעם שלנו, צריך לתמוך בעם שלנו, צריך לעשות תשובה בתוך העם שלנו, להתאחד עם אחד, איש אחד, בלב אחד. אתה רואה הצעות מחיר, ערבי נתן 11,000, יהודי 14,000, הוא בשביל 3,000 מוכר את הדת שלו, את היהדות שלו. בא לך היהודי, נכון, יכול להיות יהודי שהוא לא כל כך ישר ויכול... למה? יש מישהו היום ישר? אם אתה תיתן להם 5,000, באמצע עבודה יברחו לך. יעשו לך הצגות, יגידו לך, זה לא קבענו, הפינה לא קבענו. אתה עושה את הפינה, תוסיף לי. עם מי תלחם? עם מי תריב? עם מי? יש, לא משנה, זה בעל שם טוב מפורש. היהודי הכי רשע בעולם הוא טוב יותר מהגוי הכי צדיק. ודווקא בזמן הזה אתה רואה יהודים... אני לא רוצה להגיד, פול, זה אולי לא הנושא קובי חיים שלי, אבל שתינו מבינים על מה אני מדבר, אבל... היום יהודי שיש לו סכסוך עם יהודי שולח ערבי לאיים על יהודי? אני אומר לכם, מי שיהודי שולח ערבי לאיים על יהודי, לא קשור שהוא ערבי. אני חוזר, אני לא שונא אותם חס שלום, אני גם לא גזען. וזה שאני אומר ששלושה רמטכ"לים רצו להקים ממשלה עם ערבים, זה לא בגלל שהם ערבים. תאמין לי שהדעות של הערבים בהרבה דברים אצלהם לא שונה מהדת. כאילו הם יותר בקטע של הדת והאיסורים והיתרים, הם יותר בקטע מהרבה אנשים חילוניים. זאת אומרת, אתה יכול לראות את הרשימה המשותפת, באים ואומרים לך דברים מהתורה, מה שחילוני רוצה לקפור בה, כן? אני, שוב, לא להוציא דברים מהקשרם בדיבור שלי. זה אני יודע שזה קצת, אולי לא להוציא. אבל כשאני בא ואומר איך שלושה רמטכ"לים רוצים להקים ממשלה, עם שלושה ערבים, עם 15 ערבים, זה לא כי הם ערבים, זה כי הם תומכי מחבלים. לאן הגענו? כדי להפיל יהודי, מוכנים לתמוך וללכת יד ביד עם מלשינים, עם כופרים, עם אנטי יהודים, עם מחבלים, מוכנים יד למחבלים, מוכנים כפיים להם למחבלים, נותנים יד למחבלים, מגנים על מחבלים, אוהבי שהידים, נשקים את ערפאת ואבו מאזן ושלושה רמטכ"לים שצריכים לפרק אותם, נותנים להם יד? זה עם יהודי? אני בחיים שלי לא שמעתי על סכסוך בין ערבים שערבי קרא ליהודי לאיים על ערבי. בחיים לא שמעתי שיש סכסוך בין המוסלמים שהם לא סוגרים ביניהם, בין יהרוג, בין יעשה סולחה. הם לא מכניסים דת אחרת, יש להם כבוד. יאמר לזכותם, ואני אומר לך, יש מהם אוהבים את דתנו ברמה מטורפת. הם רואים אותי, תקשיב, הם רואים אותי, הם מכבדים אותי. אני אומר לך שרבותינו בחוץ לארץ, במרוקו, בטריפולי, בקווקז, מאיפה שכל אחד הגיע, בתימן, איפה שאתם לא רוצים, מלבד בודדים, אנשי דת המוסלמים היו עושים כבוד לאנשי הדת היהודית.
הם היו מתארחים, היו אורחים, היו מחבקים, היו מברכים, היו מתפללים אחד על השני, אין פה גזענות. שומרים על הקברים עד היום המוסלמים. שומרים עד... אני מתפלל, אני ואלישע מלכה נוסעים הרבה לצפון, במקומות שאתם לא חלמתם, שאבותינו קבורים. אתה בא שואל מוסלמי, איפה הקבר? אומר לך פה, אתה רוצה לשתות? רוצה מה? אתה יודע איך הוא מכבד? יעני פה, אתה לפעמים רואה יהודים שרוצים לסגור את הקבר. רוצים שתמות בקבר, הם לא רוצים שתתפלל. ויש לך ערבים שפותחים לך את השער, בוא יא ולדי, בוא יא אמי, בוא יא אחי, בוא חביבי, בוא. נשבע לך, מכבדים אותנו. עושים לנו כבוד לדת שלנו. ואנחנו לא מכבדים את הדת שלנו. אנחנו לא מכבדים אחד את השני, את האח שלנו. אם יש ביני בכלל סכסוך, במקום שאני ואתה נסתדר, נסדר. איכשהו נסדר ונסתדר. הולכים קוראים לערבי שיבוא ויוריד אותך מהר? הולכים קוראים לערבים, אומרים לו בואו תבואו, זה, תקשיבו. יהודי שמאיים על יהודי. על אחת כמה וכמה אם מישהו חיצוני, לא מהדת היהודית, זה ספק אם אחד כזה יהודי. יהודיה הולכת עם גוי? הם! לא ירצו שהנשות שלהם, החיות שלהם ילכו איתנו, זה חילול הכבוד של המשפחה. ולנו זה חילול המשפחה, הכבוד והאלוקים שלנו. יהודיה הולכת עם גוי. איפה הגענו? איזה בושה. הצעת מחיר, אין בעיה, גם מהם מגיע פרנסה, הם היום עלו עלינו על הראש שלנו. פעם בניי עולה 200, היום בניי 600 ועושה טובה. אומר, אני 500 בלוקים חלס. תלך! תביא יהודי, תן לו עוד 200. יש לו ילדים, יהודים, הולכים בבוקר. איפה? אין לנו, איבדנו עקרונות, אברהם. איבדנו עקרונות, מה עשה הקדוש ברוך הוא? המית לנו את הכל, השבית לנו את הכל. כל דר לך, שים לב. שים לב. אמנם גם הגשמיות נעצרה, אבל גם הרוח נעצר. בתי כנסת סגורים. אסור להתפלל במניינים. אסור להעביר שיעור תורה בחוץ. אסור לטבול במקווה. אסור היום לכבד הורים בקרבה. צריך לשמור על מרחק אפילו מהוריך שלך. תבין, כל המצוות שיש היום בתורה, חתונה, מה זה חתונה? חתונה זה לא הערב הוואו. חתונה זה החופה. הקדוש ברוך הוא היום סגר את הכל, סגר את כל החופה. אין, ברית מילה היום, 10 אנשים. אמא, אישה, הסבתא, חותכי. קדוש ברוך הוא סגר לנו גם את המצוות. למה? כי זלזלנו בהם. באים לבית כנסת, טלפונים פתוחים, סמסים, צוחקים, צלמים, מעלים. אני באמצע שיעור, אני מדבר איתכם. בבית כנסת שאתה מדבר, אני אסגור לך את הבית כנסת, אומר השם. כמה אני מעורב, אני הקטן שקרונן. אני שולח אותם לדיין פה, אב בדין פה, הדיין פה, הדיין שם, דיין פה. כמה אני שומע סכסוכים בתוך בית כנסת. מחלוקות בין הגבאים, בין הנפללים לגבאי, בין הרב לגבאי. בית כנסת כזה יחרב. הבטחה אלוקית, בית כנסת כזה, מי שמתפלל שם התפילה שלו לא מגיע לשנדליר. האור שיש בית כנסת זה חושך. בית כנסת היום? תראה לי כמעט בית כנסת היום, אני אומר לך, זה נדיר שאין מחלוקת. זה רוצה להגיד ככה, זה קובע ככה, זה באמצע תפילה ריב. לא בנוסח הזה, לא ככה, את פעלה כזה. מה זה, זה יהדות? ריב בבית כנסת? אתה יודע, בתקופה האחרונה בשיעורים שלי, בעזרת נשים רבו אחת עם השנייה. את עוברת, מה את לא רואה? אני קמתי המקום שלי. מכות בידיים. בלוד, פעם אחרונה היה שמשטרה הגיעה. בחולון, חולון, כמעט מקחה בה, לשם שמיים. ואין להם אלוקים. אומר הקדוש ברוך הוא, אין לכם אלוקים פה אצלי בבית שלי, אתם מלא בבית שלך אתה רב, סגרתי אותך בבית. אבל בבית שלי אתה רב, אל תבוא יותר. אומר הקדוש ברוך הוא, 10 אנשים, 10 לא יכולים להסתדר. תתפצלו, קחו מרחק 2 מטר אחד מהשני, תפללו בחוץ, לא להסתגר.
מצוות שלי, במצוות שלי אתם זלזלים, במצוות שלי אתם כללים, במצוות שלי לבוא לעשות טוב אתם מוציאים רע, יעני מהדבר הכי טהור אתם מוציאים פח אשפה, מהשמחה שלי אתם מוציאים לי עצב, מהאושר שלי אתם עושים לי מה יש לנו? איפה הגענו? אתה בא לבית כנסת, אתה צריך להתנתק, אל תבוא. יש כאלה נוסעים באוטו בשבת לבית כנסת, למה? כי ללכת ברגל זה 6 שעות, באוטו זה 20 דקות. אומר הקדוש ברוך הוא בשבת, אתה בא לבית כנסת, תתפלל בבית יחידי, רק אל תשרוף תורה שלמה. בשביל לבוא למניין בשבת, פלל לבד. מניע את האוטו, טוט טוט, נכנס, עושה תפילה, טוט טוט, חוזר באוטו, למה אתה בא? אם אתה בא, בשביל מה? לסגוך את הבית כנסת. אתה מזלזל בבית שלי? אתה רב בבית שלי? היום בית כנסת נהיה מקום של אספת הוראות קבע. היום כל שיעור תורה, כל סוף שיעור תורה, מי יחתום? יש פה תפסים, יש פה תמחר, אני מוכר, את זה מה, אני מחר, מה? נהיה שוק רם ללורד. בית כנסת, במקום לבוא לדרוש שיעור תורה, להוכיח את העם, להזהיר את העם מהסכנות, להגיד להם איפה הם יכולים ליפול, איפה הם יכולים, על מה הם יעשו, שהם יקבלו שם מכות. הוא בא, מוכר להם חרטות, הכל טוב, השם אוהב את כולנו, השם טוב, השם טוב, השם באפצ'י, אפצ'י אחד, פירק את הכדור. השם, שיעול אחד, גמר את כולם. השם טוב, אבל אנחנו לא טובים. אם עכשיו אני אראה חבר טוב שלי, שיש לו אישה הכי טובה בבית, הולך לבגוד בה, אני אגיד לו, כפרה עליך, איזה גבר, אתה גבר שבגברים, או שאני אגיד לו, אחי, אל תהרוס את הבית בשביל איזה 5 דקות של, של איזה שנייה? מה אני אגיד לו? איך אתה רוצה? מה אתה רוצה? אני אגיד לו, צדיק, אין דבר, פעם אחד מותר, אין דבר, השם אוהב אותך, לך, שיגיד לו, תזהר. תזהר, אני אגיד, יש לך, אני אצא לך מלשין, תזהר. תשאר בבית, אתה יכול לצאת. תסתדר עם מה שיש לך, יש לך אישה הכי טובה, אני אומר לך. אדם עכשיו בא לשתות איזה, נא לוקח משחת שיניים. המשחת שיניים הזאת הוא, הוא יודע שיש שם רעל. מה תגיד לו? צחצח? או שתגיד לו, תזהר על הגעת, זה רעל. חבר טוב מוכיח, חבר טוב משנה, חבר טוב מתקן, חבר טוב אומר לך, תיזהר. אומר הקדוש ברוך הוא, בכנסת שלי, אתם עושים חרטה ברטה, מוכרים כל היום שטויות וזה, ומחרטה, וחרטות, ואחר כך, אחרי שאתה כזה חרטה, ואתה נחמד, ואתה חמוד, ואתה מצחיק, מי שרוצה לחתום, ותחתמו, ויחתום. כל אלה שחותמים, מסכנים אין מה לאכול, ואלה שחתמו להם, יושבים, צוחקים על כל העולם, פנן. זה בית כנסת? שזה הבאתי בית כנסת? בשביל לעשות סחר מחר? בשביל לריב? לדבר באמצע תפילה? לחלוק על הנוסח? על הזה? בית כנסת זה מקום תפילה, לא מקום מריבה. בית כנסת זה בית תפילה, כנסת. מתכנסים בבית השם. צדיקה. מי זה המשוגע הזה ששם שמענו אותו עכשיו? איך אהבת אותך? גם את אוהבת אותי? אתה יובל מבולבול של דתיים. אני לא רוצה להגיב על זה. אני שומר על זכות השתיקה. אני שומר על זכות השתיקה. קודם כל אני את יובל המבולבל אוהב מאוד, הוא איש מתוק, הוא מבלבל בכיף, אבל אני אומר לך... לא, אברהם, אתה הפלת אותי פה, אני גם בשידור לייב, אתה יודע, כפר עליך, אני בשידור חי, זה בעיית פה עכשיו עריכה וזה, זה... אבל אני קודם כל רוצה להגיד לזוג המדהים הזה, קובי וקרין, תודה רבה על האירוח. תודה רבה על הערב, תודה רבה על השתבח שמו לעד, ועל הילדים האלה שאוהבים אותי, ששומעים כזה משוגע כמוני, אני יודע, אבל סדר, סדר. אני רוצה כזה רק לתיקון שגידה של יובל וזה, השם ישמור אותו וייתן לו נחת ואושר, ותהיה לו שמחה אמיתית שבלב. אני אומר לכם באמת שלא שמחה אמיתית שבלב, כמו שהוא משמח אחרים, השם ישמח גם אותו, אמן. לא סתם בגלל הוא אמר שם, סתם? תורה אמת השם. רק רבותיי שנדע ילדים, 2 + 2 = 4, לא 3. אתה רואה היום? שיעור תורה.
זה דבר גדול. הפאה, המכורים, גימות הורים, ביקור חולים, הכנסת תוכים, כל כך הכל, ומה אומרת הגמרא התורה? תלמוד תורה כנגד כולם. תראה, היום אין אפשר, אי אפשר לעשות תורה בבית כנסת, אי אפשר לעשות תורה מול אלפים, מול מאות. למה? אומר הקדוש ברוך הוא, כי אני לא מסתכל על כמות. אני לא מסתכל על כמויות. אני לא מסתכל כמה אתה הבאת. אני מסתכל כמה אתה החזרת ולי אותם הבאת. אני מסתכל על האיכות. אני מסתכל מה יצא מהשיעור. להגיד על הרב איזה חמוד, איזה מחזק, איזה פשוש, מה הוא כלב? לא. צריך להגיד, וואו, הוא זיזה אותי. וואו, הוא שינה בי. וואו, וואו. כל דבר בחיים, תדעו לכם, שקורה, הקדוש ברוך הוא לפני מזעזע. בשביל שיש שינוי, יש זעזוע. לפני שיש צונמי, הקרקע בים מתפרקת. לפני שאישה נכנסת לימים שלה, של הנקי, של ימי הנידה, יש לה זעזוע בגוף, מקבלת סימן. כל דבר בחיים, וזה לא שיעור לעכשיו, אבל שתדעו, כל דבר השם נותן זעזוע. למה? השם מזעזע לפני שהוא עושה שינוי. אתם רוצים להשתנות באמת אחרי השיעור תורה? שלהגיד, הנה, אני חבר של הרב, אני קרוב לרב, אני רב חמו, רב זה. אתם רוצים להשתנות? חפשו מי שיזעזע אתכם. משה רבנו זעזע את כולם. פירק אתם! הוכיח אותם, תראו ספר דברים. כל ספר דברים, פירק משה רבנו את כל העם. שבא לשם, עם, עם, עם איזה מסכן, אבא מסכן, אל תדון אותו. אתה רוצה להיות חמוד מול השם, מול האנשים, אחרי ש, אתה יודע, המצלמה נסגרת, השידור נגמר, עכשיו חבק, תנשק, אחי, מה כפר לך השיעור הזה? תהיה אתה. עכשיו בשיעור, תהיה משה רבנו. זעזע. תחייב. איך נשתנה? איך היינו משתנים? אתמול הייתי שיעור על פחד. צריך לפחד. אם לא נפחד, נעבור עבירות 24 שעות. למה אדם שיש לו פרארי לא נוסע על 280? כי הוא יודע, אם יתפוס את השוטר, יישאר פרארי, אבל לא יהיה לו את ההגה ביד. אתה מבין? אנחנו יש לנו פרארי. היצרים שלנו זה פרארי. התאבות שלנו זה פרארי, החשקים זה פרארי, האפשרויות למי שיש בחיים זה פרארי. אבל אם לא תפחד מהדוח של הפרארי, יהיה לך פרארי, רק לא תוכל לנסוע. אתה עושה כבר שיעורי תורה? מה אני צריך שיעורי תורה, אומר השם? אני צריך שיעורי תורה? אם כבר יש שיעורי תורה, היא צריכה להיות אורה. כי אומר, עם ישראל זה עם שנמצא בחושך. אתה רוצה שיעור תורה בתנאי אחד. ליהודים הייתה אורה ושמחה וססון ועיקר. רוצה שיהיה להם שמח? תוציא אותה מאפלה לאורה. עם ישראל בחשיכה. שיעור תורה צריך להיות אורה. אם הוא לא אורה, לא צריך שיעורי תורה. הקדוש ברוך הוא סגר את הכל. מזל, מזל, מזל שנשאר לנו, שיש לנו היום את האפשרות לעדיין, עדיין, איך אומר את המשנה, שלושה דברים בעולם, אין הקדוש ברוך הוא מבטל אותם לעולם, לעולם. יכול לסגור מקווה, יכול לסגור מסכים, יכול לסגור יציאה לחוץ לארץ, יכול לסגור חנויות, יכול לסגור שווקים, יכול לסגור חשמל, יכול לסגור מים. הקדוש ברוך הוא יכול לסגור עולם שלם. שלושה דברים אין הקדוש ברוך הוא מבטל. תורה, מצוות ומעשים טובים שזה חסדים. שימו לב, אנחנו עד היום, כל יום, דווקא היום יותר מתמיד עושים חסד. דווקא היום יותר מתמיד מוסרים נפש, באים לעשות בצמצום שיעור תורה. ואם יעשו סגר מלא, הקדוש ברוך הוא ישלח לנו עזרה משמיים, ישלח שליחים נאמנים, נעשה שיעורים דרך הכולל בשידור ישיר עם כל המערך, הכל, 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 לא נפסיק תורה. למה? כי תלמוד תורה והגית בו? איזה לילה, כבוד הרב, כבוד עולם, כבוד עובד במאפייה. לא, כבודו, למה? תקנו אותי, שלא ניפול בגמרא, מסכת רגיגה, אני יודע. כבודו לא עוסק במה, הוא עוסק בגויאבות, מישהו יש פירות, ירקות. קהל קדוש. מישהו אמר לי,
שאלות, מה שאני עכשיו מדבר זה שאלות ששאלו אותי. מישהו כתב לי, בתמימות מסכן. אבל למה הופעות של חרדים מבוטלים, רבינו? אני מבין הופעות של חילונים, הוא אומר לי. אבל למה של חרדים מבוטלים, רבינו? אמרתי לו, למה, איזה חרדים מבוטלים? אז אמר לי, תראה, שירים של זה וזה, על אמונה ועל זה וזה, למה מבוטלים? אמרתי לו, חוץ מתוכן השירים, כל מה שקורה בהופעות, זה חילול השם וחטאים לא פחות גרועים מאצל החילונים. אמרתי לו, שמע, שזמר חרדי או דתי שר מול קהל מעורב, הם יושבים אחד ליד השני? כן. הישיבה אחד ליד השנייה מותרת? אבל הישיבה מותרת או אסורה? אסורה. אפילו היום המדינה אומרת, אסור לשבת שני מטר אחד מהשני, השתבר שם. נכון? אסור לישיבה ביחד. ואם עומדים ובוחים כפיים, גם נוגעים אחד בשני? נכנסים בכניסה בתור, בקופה, עומדים אחד לשני? ושעומדים ביחד, ורוקדים ביחד, ונוגעים ביחד, מוחאים כפיים ביחד, ויושבים ביחד, לפעמים גם מסתכלים גם ביחד אחד לשני? וזה מותר לפי דעת? מה, שרה ממנו הייתה שבת בהופעה של עירוב? שרה פה, אברהם פה, ופה חבר של אברהם, ופה חברה של אברהם, וחס שלום. אז אם זה כל זה שיש לו כיפה, הוא לא נוהג לפי הדת. הוא לא חרדי ואפילו לא דתי, גם לא לדעתי. אני מאוד אוהב מוזיקה. אני מאוד אוהב את השמחה. אני אדם מטבעי, אני, איך אמא שלי אומרת לי, יש לי ילד שמח. אני מתרגש, אני בוכה מהר. אבל אני אדם שאוהב את השמחה. אני אוהב שיש שמחה, אני אוהב לשמוע על שמחה. אני שמח שטוב לי מישהו. אבל עדיין יש שמחה ויש שמחה. יש שמחה מה היא עושה ויש שמחה שהיא עושה טוב להשם. יש שמחה שמצייר את השם. אם אני שר על בורא עולם ומולי יש קהל שמתערבב ביחד, שזה נגד חוקות האל, נגד חוקות בורא עולם, אז אם שרתי לו וכולם חוטים נגדי, האם זה משמח את השם שלי? את השם? את בורא עולם? לא. אז השם מה עשה? סגר את המופעים לכולם. סגר, היום מה הם עושים? מופיעים מהסלון. שתבח שמולד! כולם צדיקים בעמך. כן, שומרים מרחק, מיקרופון, שרים להשם, מי שמאמין לא מפחד, השתבח שמולד, וברוך השם. תבינו, הקדוש ברוך הוא אומר, הבאתי לכם מצוות ושמחות, אל תזלזלו בהם. תזלזלו בהם, גם אותם אני אסגור לכם. תראה, דבר אחד שהקדוש ברוך הוא לא סוגר. אחרי הכל יש מלא שיעורי תורה. מלא לייבים, השתבח שמו. יש מלא רבנים, השתבח הבורא, עושים לייבים, שיעורים. חסד, השתבח שמו, האוטו שלי מלא בקרטונים, קופונים, כספים, שנשים מעבירים. הנה גם כאן, אמר, זה המקום. רבותיי, זה המקום להודיע, דבר שאני אומר אותו לא מעט פעמים. אני לא חוזר בי. אם מישהו נפגע מה שאמרתי, אני מקווה שפגעתי בו בול. לא רק שאני לא חוזר בי, אני חוזר ואומר. אמרתי את זה גם בשיעור של שום וגם מוצא שבת. עמותות בודדות. ואתה יודע את זה, רבי אברהם. עמותות בודדות שעושות לשם שמיים בלי עמלות ואינטרסים. עמותות בודדות. מתוך 100, אחד. אתה האחד, לא בגלל שאתה פה. כי אני יודע מה אתה עושה. בודדות. שמה שאתה נותן להם 100%, 80% עמלות ומשכורות, ו-20% ספק אם מגיעים בסוף לילדים ולילדות. הנה אני אומר פה מול המצלמות, אני לא מתבייש, אני לא מפחד מאף אחד. לא מאלה שדיברתי עליהם מקודם, לא מאלה שמדבר עליהם מוחשב. אני לא מפחד מאף עמותה, מאף בן אדם. אני מפחד רק ממי שנתן אותי ויקח אותי, רק מבורא העולם. ואני אומר לכולם, אם יש לכם לתת, תנו לעניי הבית שלכם. לאלה מסביבכם שצריכים אתכם. זה אחד. ואם בבית שלכם, לכולם יש, לעניים שבעיר שלכם. העיר שלכם זה הדלת מולי, השכן שלי, השכן של השכן שלי, הרחוב שלי, בתוך העיר שלי. ואם אין, לעני הארץ. ויש לא חסר. יש 1,200,000 ילדים עניים. ועוד הורים שהם 600,000 בערך הורים עניים. והיום אחוז האבטלה גדל ל-25%. ויש 780,000 מחפשי עבודה. זה אומר שחצי מדינה עבודה ענייה. אז אף אחד לא יכול לספר לי שהוא לא מכיר עניים. הוא לא צריך אותי. אני אדם אחרון שצריך לפנות אליי בשביל לעזור לאחרים. אני לא רוצה, לא צריך, ברוך השם. אני אומר לכם, אני לא מתבייש. יש את העמותה של רבי אברהם, יש עמותות בודדות כמו של שלומי אזולאי, יש אולי עוד שאני לא מכיר שעושים לשם שמיים. באמת, של מגילה, יש, אבל באמת, אני לא מכיר, אולי יש. אבל אני אומר לכם, לא לסמוך על העמותות האלה, הגרנדיוזי, לא לסמוך עליהם.
לא לסמוך עליהם, לא להאמין בהם. זה הולך לכיסם ולא לאף אחד אחר. מי שרוצה לעזור מוזמן, חייב, צריך, זה עץ הרי ליעקב. זו השעה לעזור. זה השעה שאנחנו באמת צריכים לעזור אחד לשני. לתת אחד לשני. אבל לא חסר למי לתת. יש פה אחד שלא מכיר עניים או נזקקים? יש פה אחד שלא מכיר? למה להעביר דרך מתווך? למה להעביר דרך עמלה ואחוזים? לך תן ישר. שים מתחת לדלת. תן לו מעטפה ביד, תגיד לו לא ממני. תעשה משהו לשם שמיים. עובדים. למה אתה חושב שהיום יש יותר עניים? למה יש יותר חסר? כי אין חסד אמיתי. קח את האותיות חסד וקח את האותיות חסר. אותם אותיות. חץ, סמך, דלת. דלת ורש אותה אות. אותה אות אחד על אחד. רק מה? בדלת וברש יש הבדל. בדלת יש קוץ. ברש אין קוץ. מפה אתה לומד מה זה הקוץ של הדלת. אם לא עשית חסד של אמת, בסוף עשית חסד שהוא חסר. החסרת מי שצריך. ועשית חסד, בחסד שעשית החסרת מי שצריך. למה? כי החסד שלך היה עם קוץ, עם הקיצה. כשאתה נותן חסד עם הקיצה, אז הקיצה, הקוץ נופלת, מה נשאר? חסר, החסרת מי שצריך. אל תאמינו באף אחד. כולם נוכלים. אלה נוכלים הכי גדולים. כל הנרות ושעבות ותדליקו ונתפלל ותיקונים ופדיונות, ואני אעשה לך ונתפלל לך ובכותל ובחרת, שקרנים רמאים, מנובלים ברשות התורה עם פאות, זקנים וכובעים, כובעונים של היצנים. אתה רוצה לתת? יש לך חבר, אח, שכן, קרוב, אתה באמת לא יודע? אתה באמת באמת לא מבין איך, כמה, למה ואיך? שים מישהו שאתה סומך עליו, שאתה יודע, אכלת איתו, ישבת איתו, ישנת איתו, אתה מכיר אותו, מה הוא עשה לפני, מה הוא עשה אחרי, יש לך ניסיון חיים איתו, שאתה יודע, אבל הזה ימות לא ייקח. זה חנינה בן תרדיון. יקבל 1,000, יש לו בארונות כספים, הוא ישים את 1,000 באחד ארונות, ילך ראשון, יקום, יגיד, וואי, וואי, וואי. אני לא זוכר איזה ארון לוקח את כל הכסף, נותן לחסד. זה גבי צדקה אמיתית. זה לשם שמיים. כמה כאלה יש? בודדים. אז בואו נעשה חסד של אמת. שימו לב כמה נהיו עניים. למה? כי החסרנו מעניים הגונים ונתנו לעניים שעשו מעצמם עניים, אבל הם בעצם עשירים יותר מכולנו. אני לא נהנה שאני אומר את זה. אני לא מחפש מלחמות, אברהם. אני פשוט מחפש שסוף סוף העם הזה יקבל באמת, באמת יקבל, באמת יקבל מי שצריך. אתה רואה אנשים שיש להם מקבלים, ויש אנשים שאין להם ולא מקבלים. רבנים מקבלים 100,000 דולר, 50,000 דולר, 30,000 דולר, לאיפה זה הולך? איזה בושה, לאן הגענו? חתונות זה כבר לא חתונות. חתונה הפכה להיות שופוני אחד גדול, בושה אחת גדולה. במקום להתחתן בקדושה ובטהרה, טבעת, הרי את מקודשת לי, בטבעת זו, כדת משה וישראל. מקודשת, מקודשת, תשאיר את הקדוש הזה קדוש. הפכנו את זה למסיבה, למסיבת טבע. מלא אלכוהול, ים של סמים, ריקודים מעורבים, בגידות, ניוף, מכות, תקירות. אלה החתונות? אומר הקדוש ברוך הוא, אם זה ככה, נסגור לכם את החתונה. בר מצווה? זה כבר לא בר מצווה, זה אבא רוצה להוכיח לכולם, בואו תראו את הבן שלי, מה אני עושה לו. אין פה בקבוק פחות מבלו לבל. אתה מה, בלק? אני אביא בלק לבן שלי. שם לבן שלו שעון, דייטונה. הרק את הילד. רולקס, איך זה נקרא? ברייטנינג, מטוסים, שם לו חרבטה, חרטה. היום יש את השעון הזה של ה-160,000 דולר. אה? ריצ'רד מי? מיל. קובי, אתה בקיק הפרה עליך. לא נתפוס לך בארון עם השעון הזה. אני אומר אם זה יפים, אתה יודע. לא, יש הרבה, יש הרבה. היום אתה רואה בחורים. היום אתה רואה בחורים, נשים עליו את השם. לא, שישאר בעריכה.
היום אתה רואה בחורים, נוסעים על אוטו של 200,000, יש לו 100 שקל בכיס. על אוטו 200,000 כולו מושכן לבנק, ועל שעון סופר קופי. ושום חולצת פולשק שלו, זה לא פולשק. שום, לא בד מצרי. זה בד מברטה. זה לא בדך, הכל חרטה. הכל חרטה מברטה. טוב, שלומי, מבחינה, אם פגעתי לכם מעניין של ברטה, חריש אחר של ברטה, עזוב. לא משנה כבר, זה בלייב. וואו, אם נעבור ללייב קבוע, זה אכלתי אותה, זה צריך לסנן מילים. זה כבר אי אפשר להגיד, יאיר לפיד עם מחשימו, וזה. לא, עכשיו בסדר, זה רק את הדוגמה, מותר. אתה יודע, באתי הביתה אחרי שיעור בבת ים, לא משנה שמות, אמרתי אולי 40 פעם ממחשימו על כמה אנשים, נשאר רק פעם אחת, אני 39 עריכות חיתוכים, כפר עליו שלומי עובד קשה, השתבר שמו להם. איזה קידוש השם עליו? זה לא קידוש השם? קידוש השם. זה קידוש השם, אחד הגדולים של... איך אתה רואה קידוש השם, תגיד לי. ראיתי מה? כן. כשראיתי שאנחנו ראינו כבר את כל המצב הזה, איך שהוא הגיע, איך השם עשה, איך השם נתן להם לחשוב שהם עושים... אני אגיד לך מה, אם זה באמת נסגר להיות... קובי, אם זה נסגר וזה יהיה ככה, אני אגיד לך את האמת, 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 יוצא מכאן שהקורונה, קודם כל, באמת, יוצא מכאן שהקורונה, לא רק שעשתה את שלה, היא גבתה עוד קורבן, וזה כחול לבן, זיכרונה לברכה, כן, השתבח שם, כן. לא, לא, אבל אני אגיד לך האמת, הקורבן הזה הוא קורבן צעיר, כן, באמת, עם... עם, עם, עם רקע של הרבה חולי, כן, השתבח שמו, יש שם הרבה חולים. וזה גם, אתה יודע, המפלגה הצעירה, אז ברוך השם שזה קורבן, אתה יודע, קורבן. לא, אבל אני אגיד לכם מה, עכשיו יש איזה בחור, ראיתם את החדשות של המשטרה? יש בחור שנעלם. נכון שיש פרסום שכאילו כלב נעלם וזה, עכשיו יש בחור שדומה לכלב שנעלם. לא, לא שמעתם, ליברמן, כן, ליברמן. כן, כתוב, אדם שדומה לכלב נעלם, לא מוצאים אותו. השם שלו זה אביגדור. תוריד את זה מהעריכה, אי אפשר, אי אפשר, אי אפשר. אני מתאר עכשיו את זה. זה אכלתי, שלומי, צריך להפסיק עם הלייב הזה, תאמין לי. אני מקווה שהרשת הזה אתה יש, תאמין. יש לי סומך. אמרתי למי שאני מעדיף לו לחיות אם תהיה ממשלה כזאת, כי אם הערבים, לא לך, אתה אומר את הקיצוני, אמרתי לו, מה זה? זה גיורים על רפורמים, עוד שנה, שנתיים. תראה מה זה, כולם רדפו את ביבי, היום כולם רודפים אחריו. כל מי שניסה לשים לו רגליים, היום קשר לו את הסרוכים. טוב, איזה... זה משפטים, דע לך, זה משפטים של לוד, לא יעזור, לא יעזור. חשבתי מותר בקבוק, זהו, אני כבר... לא יעזור, לא יעזור, לא יעזור. אבל זה באמת נכון. איך קוראים לך? אלי, אני אגיד לך מה. בוא נהיה כנים. אני רוצה דווקא לפנות אליך, אתה נראה לי ככה... בן כמה אתה שתהיה בריא? 43. לא נראה בכלל. אתה יודע איזה בן אדם טוב הוא? אני יש לי שאלה עליך. אימא, אבא שלך, מה שאתה זוכר. היה לו כיבוד הורים? ברור. לנו יש את הכיבוד הורים הזה? לא. ולילדים שלנו יש כיבוד הורים כזה? עכשיו היית אמרת לבד, נכון? עושה את זה בצורה גברית, עוד יש כאלה שעושים ככה, כן? עושה את זה בצורה גברית, כאילו הלך עלינו. תבין, הקדוש ברוך הוא אומר חלס. עכשיו כיבוד הורים, גם אם תרצו לכבד, כבר אי אפשר. אי אפשר ללכת אליהם. ההורים שלי מחר, איזה צער גדול יש לי, ההורים שלי מחר עושים שבת בלעדיי. למה? אבא שלי שיהיה בריא, מתקרב לגיל 60, יש לו גם סכרת וגם שיהיה בריא מעשן לא מעט, וזה סכנה. אז בגלל אנשים ש... לא מכבדים הורים, אז כולנו היום כביכול, אתה יודע איפשהו משלמים, כי הפסקנו עם כיבוד הורים. שאל אתכם שאלה, מי פה באמת שיש חולה בית חולים, הולך לבית חולים לבקר אותו? אמיתי, אמיתי, אלי, אמיתי. אולי טלפון, אולי אס-אמס, אחי, אני אבוא מתישהו. מסכן, החולה היום לבד. פעם שחולה הבית חולים, כולם היו סביבו. שוקולדים, פריגת, מיצים, מה לא? פרחים, פרחונים, מה לא? כולם היו באים, היו רבים מי יישאר, משמרות, לילות, יושבים לידו, קוראים ספר לידו, רואים דברים, הכל היה איתו. ביקור חולים היה בדמנו. היום ביקור חולים נהיה לא בשבילנו. אומר הקדוש ברוך הוא, עד כדי כך, אני אסגור לכם את כל הביקור חולים. היום אי אפשר ללכת לבית חולים, אי אפשר לבקר חולים, ויותר מזה חולים היום, מפחידים, מדביקים, לא הולכים. השם סגר את כל המצוות. אני אומר לך, ההורים שלי, אצלהם היה, אני אומר לך, אבא שלי ואמא שלי, אני מכור אליהם. אני, מה אני אעשה? אני יש דברים בודדים שאני מכור אליהם בחיים.
כן, אבא שלי מנהל מגמת חשמל ואלקטרוניקה, בית ספר מבואות ים מכמורת. מעל 30, ואם אני לא טועה, 2 שנה כבר מורה ומחנך במדינת ישראל בהצלחה. תלמידים שלו מהמצטיינים בארץ, בן פורז יוסף מתים על אבא שלי, מתים על אבא שלי. אבא שלי זה אחד שהוא לא פרייר, אבא שלי אחד שהוא... אבל מתים עליו. הוא יכול... אבא שלי באמת, אני... אבא שלי זה הגאווה שלי. ואמא שלי זה... אמא שלי זה אני, זה כל הלב שלי זה אמא שלי. ואתה יודע, אני... החליטה להרגיש את זה. אני מטורף על ההורים שלי. אני מצטער שאני אומר את זה מולך רבי אברהם, שאתה גדלת בלי הורים. אבל אתה יודע, הכי גדולים בתורה גדלו בלי הורים. תנאים, מושיעם של ישראל, משה רבנו גדל בלי הורים, ואסתר גדלה בלי הורים, וכמוך כמוהם אתה חלק מהישועה של עם ישראל. ברור. אין לך בעיה, היא אישית, אין בעיה עם שום דבר שאתה יודע שאתה כלום ושום דבר. זהו. אמר דוד המלך, כלב מת אני. שאול, אל תלחם בי, אני לא שווה את זה, אני כלב מסריח, אני בזוי, מבוזה, אני כלומניק, אל תלחם בי, אני כלום, מה אתה רוצה ממני, אני כלום, אני אפס אפסים. אבל זה שאתה מרגיש ככה באמת, באמת, תבינו, אני אומר לכם, אני זוכר את אבא שלי ואמא שלי, הבילוי שלהם כל ערב, זה היה או ביקור חולים, או ניחום אבלים, זה היה הבילוי של ההורים שלי. משם הייתה החיות שלהם. זאת אומרת, אבא שלי חוזר מהעבודה, אמא שלי כבר מכינה לו, היום יש משפחה של שבעה, היום יש את ההשכרה, יש חולה, צריך לבקר אותו בלל יפה, יש חולה בלניאדו, ככה היה החיים של ההורים שלי. היום, מי חי ככה? מה, אני משקר? לא ראיתם את זה כולכם מההורים? לא ראיתם את זה ככה הורים בסבא? כולכם ככה חיינו. היום, מי מבקר חולים? הלוויה אין דבר, הוא לא יבוא לשלי, אז למה שאני נלך לשלו? הוא לא יבוא לשלי, מה אני נלך לשלו? מה אני אלך? הוא יבוא לשלי? לא, אז מה אני נלך לשלו? פעם הלוויה של אדם פשוט הייתה אלפים. היום משפחה וכמה בודדים. למה? אומר הקדוש ברוך הוא, ככה אני אעשה הלוויות של 10 אנשים. אני אסגור את הביקור חולים. אני אסתום את הכיבוד הורים. הזכרות יהיו מצומצמות, למה? תראו אנשים, אתה יודע, שלומי, כמה תגובות קיבלנו היום. אנשים, אלי, אתה לא תאמין, אנשים כתבו לנו היום, אני אומר לך, עשרות ומאות, איך התגעגעתי לשיעורים של הרב. אני נשבע, הייתי בא לכל מקום בארץ לראות את הרב. מה, את הרב, מה קרה? הוא היה בא פעם בחודש, פעם בחודשיים, היה לו ליד הבית, היה לו גם משחק בזמן, אז הוא הטיף משחק. עכשיו הכל סגור, הוא מה נשאר לו רק תורה. אז הוא מתגעגע עליה. אומר הקדוש ברוך הוא, אם היית אוהב רק את התורה, היא הייתה ראשונה ואחרונה, היא הייתה קיימת לעולם ועד. עכשיו היא תהיה קיימת מרחוק. עכשיו, תשב בית בסגר, בודד, בבידוד, ברסלב מתבודד, ותחכה ליום שאולי תזכה באמת לחזור, לשוב ולשמוע דברי תורה. זה המבחן של כולנו. אחרי שזה יסתיים, למה נתגעגע? לתורה, מצוות ומעשים טובים? או למה שהבינו, חטאנו ופשענו? למה שהשם סגר לנו כדי שנבין, ואנחנו לא הבנו? זה המבחן של כולנו. זה בעצם מסגור את מה שדיברנו בהתחלה. זה המבחן של כל יהודי ויהודי. כל יהודי ויהודי. לקחו לנו את המקומות הכי יפים. קברי צדיקים, אתה לא יכול ללכת. למה? יש לך צדיקים. ריתחו את רבי שמעון. סגרו את השערים. ריתחו את הדלת של רבי שמעון. אז למה? יש שם סוחרים, יש שם אנשים שעושים כספים, מחתימים אותך לכל מיני שטויות ואבלים. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה הלכת הבאת עליהם, נסגוך את המקומות האלה. רבי נחמן זה קודש קודשים, עשו ממנו סחר מחר, עשו ממנו השם ירחם, ירחם אלוהים. עשו על רבי נחמן קופות של מיליארדים, לא מיליונים, מיליארדים. הרב אהרון אומר, הם כל החיים שלהם ברחו מכבוד וברחו מזה, ואתה עכשיו בא, ברחו מכסף, ברחו מהכל. עכשיו אתה בא אחרי שהם מתים, אתה עושה להם כסף? וכבוד. וכבוד אתה לוקח, אני כל מה שהם שמו, אתה מביא להם... עכשיו הוא רב, מה הוא עושה? הוא עושה, לוקח קבוצות לאומן, על כל ראש יש לו רווח של 1,500-2,000 שקל, 100 כאלו, תעשה חשבון לבד, כפרה עליך, אה? לא צריך להיות מלווה בריבית. סוחר סמים, צריך לבקש הלוואה ממנו. אומר הקדוש ברוך הוא, הפכתם את הצדיקים שלי בחו"ל לסחר מכר? יש לכם צדיקים פה בארץ. במקום ללכת לנסוע לחו"ל לשם שמיים, לתפילה, הפכתם את זה למסחר? לעבוד על התמימים והעניים והמסכנים שבעם שלי? יש לכם פה קברי צדיקים, פה יש לכם פה בארץ. שרתם אותם? זרקתם אותם? יהוד, כמה נלך ליהוד? אני הבחינה שלי, הבחינה...
הבחינה שלי זה, אני בנפש אני אוהב קברי צדיקים. אני אוהב קברי צדיקים, אני אוהב קברי צדיקים, אני אוהב, תן לי 5 דקות פה, 10 דקות פה, תן לי סיבוב כזה, מלא לי את הנפש. אני עוד זוכר הייתי גר באזורים חילוני, מני יעקובי וחבר'ה שהיו רחוקים. בוא קברי צדיקים, הייתי זורם, בתור חילוני, שאתה יודע, 5 דקות לפני ואחרי אתה עושה שטויות, אבל קברי צדיקים אתה נוסע. יש לנו יהודה, רב סינואני, יש לנו לא רחוק משם, יהודה בן יעקב. יהודה בן יעקב ביהוד. אתה רואה, אתה אפילו לא יודע. לא, לא. מ-12 השבטים. יהודה, יהודה. יהודה בן יעקב. כפר סבא. יציאה מכפר סבא לכיוון כביש 6. קלקיליה. בנימין בן יעקב. אחד מ-4 שלא חתם מעולם. מי הולך לשם? אתה בא לשם במקום עזוב, עצוב. כותל. באים בנות, ערומות. בסליחות ותפילות. הקדוש ברוך הוא סגר את הכל. תבין, הקדוש ברוך הוא סגר את הכל. את כל הביצע, הכל סגר השם. למה? אומר השם, עכשיו רוצים לבוא לכותל, אחד-אחד ייכנס. אחד-אחד. אין יותר להסתכל, אין יותר עירום. אין יותר, אין יותר. ברבניות, זה רבניות. זה השטן של הדור עם כיסוי ראש. לא מתביישות, לוקחות ילדות לאומן, באלפים. חרטה. הפכו את האומן, הפכו את הטיסות האלה להם. בושה. בנות מתלבשות איך שרוצות, מול הגויים והגויות. איזה בושות. אומר הקדוש ברוך הוא, הבנתי ככה, סוגר את הכל. אנחנו שבוע הבא, אני מאמין, כבר הולכים לכיוון של הסגר, שני, שלישי, הולכים לכיוון של להיות סגורים. מי שיצא מהבית, כנסות, ואפילו אולי מעשרים. נראה, הקדוש ברוך הוא, אך תראי אותי. תקחי מוסר. לשווא, קטי. מוסר, לא לקחו. אם תקחו מזה מוסר, אתם שלי. אם לא הבנתם, תחזרו, אה? לחגוג כמו שחגגתם, לצייר כמו שציירתם, לעשות מצוות כמו שעשיתם, תבינו שאני לא רוצה אותם, אני לא צריך אתכם. הראיתי לכם את זה בווירוס והאפצ'י. אז אתה עושה מצווה? תעשה אותה עד הסוף. טוב אחת שלשמה? תעשה משהו לשם שמיים. תעשה כבר, באת לבית כנסת? בקר בהיכלו, תתרגש. באת לכותל? תצטנע, תתפלל. יש לך קברי צדיקים במחיצה של חצי שעה, לך, תשב, תעשה מנגל בחוץ, תתפנק. תראה את כל המשפחות היום. כולם פתחו מנגלים, כולם בבית עם הילדים משחקים, מדברים. פתאום הוא יודע איך קוראים לבן שלו החמישי. דבר שמולד. וואי, הוא זוכר את איציק דוד ויעקב, והבן הרביעי לא זוכר איך קוראים לו. בגלל שחרר אותו. פתאום רואה את הבן שלו, אומר לו, מה נפל לך שן? מה נפל לך שן? הוא 3 חודשים בלי שן. לך תעשה שן חדש. לא, אני לא, זה לא אמיתי רבנו? לא אמיתי? שהבית הזה, תשרה שמחה. אמן. האור האמיתי. אמן. בעלי הבית. אמן. קובי וקרין. שם יברך אותם את כל משפחת בן דוד. אמן. שם יברך אותם כל הברכות כולם. אמן. כל מיני את האחים, החיות, החברים, כן, אני קלטתי, זה ממש, ממש דומים, משתבח שם. אתה אח שלו שיבד אל החיים. האמת, לי אין לך, לי אח נהרג בתרבות העולה. עזריאל, מודו לחש בטוב. ואתה זה לא הוא? איזה הוא, מה הוא, איך אפשר להיות הגולם הזה? הלכת אותו לפני שעה עם משלוח עכשיו שלו חלבה. היה את הסרט הרבה, אה? אתה יודע מה קרה לי ביום שני זה, השלישי? אתה יודע מה קרה לי? אני מגיע לשיעור תורה איפה? איפה? בסנוקר! בראשון לציון, מרכז הסנוקר הכי גדול בארץ, אני חושב. והייתה שם חגיגה בסנוקר, אני אומר, הייתה חגיגה. היה שם שיעור, הוא אמור לצאת עם הנוטוען, תחילת שבוע, ישב מולי, חבר'ה מדהימים, מדהימים בראשון. היה אחד מולי, בלה מכבי תל אביב, שחר פיבן, פיבן, משהו כזה. ילד חמוד, חבר'ה מתוקים, עם ישראל זה עם מתוק, רק צריך... איך אמר, לימד אותי רבי אברהם, וזה לא רק שהוא לימד, התורה כותבת. תהיה שמאל דוחה, ימין מקרבת. ת...
תן פצצות עם היד החלשה. אבל אל תשכח שהוא מקבל את המכה והוא מזדעזע, אל תשכח חבק אותו, אל תיפול, אני פה בשבילך. תתעורר! בוא! תשנה! כפרה עליך, אני מת עליך. תן להם כאפות. אני אשר אומר, אני לא יודע איך אתה מדבר ככה, אבל אני אגיד לך את האמת, איך שנגמר השיעור, אני מנשק ואוהב את כולם. כולם בשביל בימך, כולם צדיקים. למה? שאני תמיד הייתי רוצה קרבת השם, הייתי נוסע במסעית, אמרתי, אני רוצה להרגיש את קרוב לשם, שם את השיעור של הרב, באמונה שלמה. שם את השיעור של הרב, ואני זוכר גם מקומות ששמעתי את הרב. ומקבל יראת שמיים, חצי שעה את הרב, ואת הרב אברהם ברוך. קבל קצת פוקוס ומשיך את החיים. שימחת אותי. ככה, באמת הרב, מה? אז למה לפחד? למה הרב צריך להצטער על דברים שהוא אומר? הרב אומר דברים הכי אמיתיים שיכולים להיות. תראה, גם אנשים לא אוהבים את האמת. אז תגיד לנו פנים, אין לו. וגם כשאתה אומר אותם, אני טועם את הלגם, כשאתה אומר אותם, הם אחד צריכים לצאת מהלב. שתיים, מכאב, שלוש, באמת, באמת, לא כדי, אני לא אומר כדי להשפיל אנשים, או לבזות, או לצחוק. אני אומר את זה כדי להעיר אותם, כי אני תמיד אומר, הייתי במקומות נמוכים ממכם וגרוע משלכם. אני דרשתי בבנייני יו, חצי מהקרח, קל שם, מאמרים, מחזיקים בבית שולחנות ירוקים, מסך ירוק, רק מסך על השולחן עם חורים וג'יטונים וטקסס והולדן וחרטה. את כל זה ראי. היום אני ראיתי מלא מסך ירוק. ברוך השם שהיום המסך הזה עומד מאחוריי. פעם היה לפניי. תאמין לי, ראיתי הכל. כשאני מדבר אליהם ואני מסביר להם, אני אומר להם, רבותיי, אני מדבר אליכם לא ממקור של חס שלום, לא מגאווה או מהתנסות. מהמקום שהייתי שם, נפלתי לשם, התרסקתי שם. ואני נמצא כאן היום בגלל שעזבתי את שם. בגלל זה היום אני כאן. ומכאן אני מדבר אליכם, מהמקום הזה של הייתי שם. לא טוב ממכם. אבל רוצה שכולנו יהיה טוב למי ששם אותנו כאן ביחד. בעמכם, כולם צדיקים. בעמך, כולם צדיקים. קובי, אני אוהב אותך, רבי אברהם, כל החבר'ה, אחד, כל אחד, כל אחד ואחד שיש כאן. הקהל המצומצם הזה, כמה כיף. שהתורה ממשיכה, למרות הצמצום והקהל רק מראה לנו שהכמות לא קובעת, האיכות קובעת. אני בעד איכותי מאשר הרבה ושטותי. דע לך, אני אומר לך שיש לא מעט מסכתות בן פורת יוסף, אבל צריך להוסיף עוד מסכת על המשפטים של רבי אברהם. דע לך, זה מסכת, זה כמו ספר משלי שכולו מוסר. זה מרגיש דבר שיכול להם. קהל קדוש, בית קדוש, ברוך יהיה הבית הזה. אם יהיו בעלי הסעודה, וכל מה שהבנתי שמה, הולך להיות פה, מה? כן, באמת, אין לו ברנצה, אני אצדל את. אני רציתי אותה. אני אגיד לך את האמת, אני אמרו לי דבר כזה, אמרו לי, שמע, הזוג הזה כל כך אוהב אותך. מה זה אוהב? מחכים לך. נכון. הכינו לך לאכול. אז אני מודה ומתוודה. יש לי פינה בלב אליכם, ויש לי גם פינה בצד השני בבטן שהשארתי רכה לאוכל, אז אין לי שום בעיה, אני נשאר איתכם באהבה גדולה. מה שלום יאהוב שלי, מה? לברך גם את האנשים שצפו. שמה? כן, כן. אני רוצה מכאן לברך את כל הצופים בבית, שצפו בשיעור, שבעזרת השם נחזור בקרוב לשיעורים שלנו וכולם יגיעו לשיעורים, ולא למקומות שהיום הם סגורים. כן, גם שהם יפתחו, עדיין שנשאר בתורה ובמצוות ובמעשים הטובים. מי שרוצה לקבל את השיעורים החיים, הלייבים, כנראה שאנחנו בעוד בודדים שנצא, אבל כנראה שאחרי זה אנחנו נהיה בהסגר ונעשה שיעורים מהבית. מי שרוצה להשתתף בתמיכה ובארגון לשיעורים הלייבים הישירים מהבית, ומי שרוצה לקבל את השיעורים בכלל, ישירות לטלפון, ישירות מהיוטיוב או מהטלגרם או מכל מקום, ביוטיוב זה פשוט ללחוץ על הסאב, על הירשם לערוץ, באדום, ועל הפעמון, הוא יקבל ראשון התראה שיוצא פלקט ביוטיוב, עדכון, שיעור, תקציר, לייב, בכורה, כל דבר שקשור לסרטונים ביוטיוב. מי שרוצה לקבל עדכונים איפה נהיה, מתי נהיה, בטלגרם 05-63-222-63. מי שרוצה לתרום לסלי מזון, יש לו כמה אפשרויות. קודם כל, כמו שאמרנו, מי שמכיר אנשים, הכי טוב, בלי מתווכים, בלי מעברים, בלי עמלות, בלי חרטות, בלי כלום. לא מכיר, ורוצה לפנות, רבי אברהם, מה המספר הטלפון של העמותה? של רבי אברהם, 05-46-46-333-596. הכי בטוח, הכי מהיר, הכי חכם, הכי נקי. הייתם נקיים מהשם ומישראל. אין כמו היושר בחיים.
קובי, כל השיעור הזה מוקדש לאימא. לילו נשמת זהבה חיה. בת שמחה. לילו נשמת גם הולי. בן ג'ורג'ט. בן ג'ורג'ט. נשמתם תהיה צרועה בצרור החיים. בן עדן עליון. איזה נחת הוא עושה לאימא שלו. איזה נחת, איזה איכות. במה אבל? במה יש נחת? במה יש נחת? אה? במה? אנחנו מכירים, יודעים הכל, אבל זה באמת לעזוב עם עזבת העולם, והשאירה, איך אומרים, השאירה צוות. זה הנחת. רק מה, אני מעריך עוד שנים, זה הנחת. מזה יש נחת? ילדים אמיתיים, מניחים תפילין, שומרים שבת, מתאמצים, תומכים, שיעורי תורה, מחזיקים כל דבר ש... אז עכשיו אני אחזק לך את מה שאמרת, אני שאלת לך שאלה, זה נחת? מה נחת? אני אענה לך מה זה נחת. כמו שאתה אמרת, רק אני אחזק את זה מהמדרש. המדרש אומר, לאחר שהורים הולכים מן העולם, יש שהולכים עליהם ויש שדורכים עליהם. כשאבא הולך מן העולם, הוא נמצא מתחת לאדמה. אתה נשאר מה אתה? אתה עליה. יש שהולך עליה ויש שדורך עליה. אומרת הגמרא, מי הוא שדורך עליה? שמצייר אבי ואמו, שכופר בתורת אבי ואמו. שנאמר, איך כתוב לנו? שמה בני מוסר אביך. אל תיטוש תורת אמך. ואלה כתוב שדורכים עליה. אבל יש את אלה שהולכים עליה. שנאמר, והלכת בדרכיו. הולכתך בדרך. כשאתה הולך בדרך והשם תמיד איתך. ואתה הולך בדרך השם או בהלכות שלו. אל תקרי. אלא. הליכות או הלכות? כשאתה הולך בדרך של ההלכה, אתה הולך למען אבא ואמא. אתה מעלה, אתה מושך, אתה משמח. וכשאתה הולך נגד ההלכות, נגד ההלכה, כשאתה הולך נגד השם, שהם עכשיו אצלו, אתה דורך עליהם. יהיה חלקי עם חלקך. אתה מצייר אותם. וזה לחזק את מה שאמרת עליו, שהוא נחת, ואחיו הגדול נחת, וכל המשפחה, כל משפחת בן דוד, הם נחת. נחת. לאימא. שבעזרת השם, בזכות השיעור הזה, נשמתה תהיה צורה בצרור החיים. גן עדן עליון. איזה דבר. בדיוק, התחילה תיקון המפטרים. השתבח בדיוק. א', וניסה תיקון המפטרים. פעם, יש פה איש קבלה גדול, השתבח שם עולה. זה עבר, הלוך ושוב על שיעור קומה של הרמק הקדוש. קהל קדוש, אהובים שלי, כמה כיף להיות כאן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך ריבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדוש.